שלום לכולם, לילדים הקטנים, הגדולים ולהורים. אז קודם כל אני שמח שחלק מהילדים מצליחים להגיע לפעילות, והמבוגרים כמובן, אבל אני מבין לגמרי וגם מאוד מתגעגע למי שלא מצליח להגיע, מכל אחד מהסיבות שלו. אז קודם כל אני רוצה לשלוח לכם חיבוק גדול ולהגיד לכם שאנחנו מתגעגעים אליכם ואתם חסרים לנו ומחכים ממש שתבואו. וגם בשבילכם וגם בשביל מי שכן מצליח להגיע, אני אוציא סרטונים עם אתגרי בית כאלה שאפשר להתאמן עליהם ולהשתפר גם במצב הקיים. אז הסרטון הראשון הוא על החלפות בסיס. תנסו את זה, תראו כמה אתם מצליחים להתקדם, ואתם מוזמנים לשלוח לי את ההתקדמות שלכם, את האתגרים שלכם, את ההצלחות שלכם, וגם בקשות לעוד משימות או סרטונים. אז שניפגש בקרוב, בהצלחה. אז אנחנו מתחילים בעמידת 4 כזאת, בריבוע בין הידיים לרגליים, לא רחוק מדי. ואז מעבירים רגל נגדית ליד, ואת היד לאיפה שהרגל הייתה, ממש באלכסון. יד קרובה, רגל רחוקה, מחליפות מקום, הלוך וחזור. זה לא כל כך קל, בראש אנחנו מציירים ריבוע כזה בין הידיים לרגליים, וממש מחליפים קודקוד של יד, קודקוד של רגל נגדית. אנחנו מחליפים ל-90 מעלות, עם הבטן למעלה. כשזה עובד בקלות, אנחנו מתחילים לעשות מעגל שלם. בטן למטה, בטן למעלה, בטן למטה, בטן למעלה. גם לכיוון השני. בטן למעלה, בטן למטה, 90 מעלות, בטן למעלה, בטן למטה, 90 מעלות. ואם בא לכם עוד רמת קושי, אז אנחנו עושים את זה בצורה של מין קפיצה קטנה הצידה, עם רגל שנשארת למעלה ולא דורכת. וחוזרים כל פעם לבסיס. אנחנו מחליפים את הבסיסים שלנו, את הידיים בקצב די מהיר, אבל אנחנו לא דורכים עם הרגל על הרצפה. יאללה, תנסו את זה ותשתפו אותי כמה שהצלחתם, ושניפגש בקרוב. מתגעגעים אליכם. ביי.